שוב שלום לכם, אנחנו כותרות היום עם הסיפורים החשובים והתמונות הגדולות מהיום הזה. תחילה למזג האוויר החורפי והגשמים הכבדים שגרמו היום להצפות גדולות במרכז הארץ ותאונות דרכים, אפילו לבורות ולקריסת עצים. נטלי מתוקו, כתבתנו, את מצטרפת אלינו מחולון, שם נפער בור באמצע הכביש. נכון יערה, באמת בחסות הגשמים הכבדים מהבוקר עובדים כאן בחולון למלא את הבור שנפער בגלל הגשמים. זה נמצא ברחוב צבי תדמור בחולון על תוואי הרכבת הקלה. כפי שבאמת ניתן לראות, המזג האוויר השתפר מאז שעות הבוקר, אבל הנזק שנגרם הוא באמת היה נרחב, והבור שנפער כאן הוא עדיין עובדים עליו וימשיכו לעבוד עליו גם בשעות הקרובות. הגשמים גרמו גם באמת לנזק רב גם בערים אחרות. אנחנו שמענו שהיה במרכז הארץ הצפות בראשון לציון, בנס ציונה, ממש תועדו הבוקר רכבים שהם ממש צפים בתוך הכביש, והתמונות הללו אנחנו עדיין רואים אותם, והנזקים הגשמים האלה כנראה ימשכו איתנו, אבל כרגע לפחות השמש יצאה ובשעות הקרובות וגם למה שצפוי בהמשך היום וגם מחר כנראה תחול ההתחממות. עד כה נראה שאין כל כך עומסי תנועה סביב הבור כאן, עדיין התנועה זורמת. בשעות הבוקר הייתה קצת באמת יותר, היה יותר עמוס, אבל השוטרים הכווינו כאן את התנועה ומאז באמת הדברים יותר הסתדרו. כרגע באמת יצאה השמש ונקווה שלפחות ככה זה יישאר בשעות הקרובות. שיגמר מהר. תודה נטלי, תודה. מחר צפויה חברת מודיס לפרסם את דירוג האשראי של ישראל. במקביל גם צפוי להתפרסם מדד המחירים לצרכן. ליאל קייזר, על רקע זה השקל ממשיך להיחלש. נכון יערה, ממש ככה, שתי החלטות משמעותיות, נתונים משמעותיים לכלכלה הישראלית שצפויים להתפרסם מחר, בראש ובראשונה מבחינת החשיבות אותו דירוג פורמלי של חברת דירוג האשראי מודיס, אותה חברה אחת משלוש שמדרגות את הכלכלה הישראלית, שכבר הזהירה במילים החריפות ביותר לפני בערך חודש וחצי מההשלכות שעלולות להיות על דירוג האשראי של ישראל לרפורמה המשפטית ולמה שמתרחש כאן. וכן גם מדד המחירים של חודש מרץ שיראה לנו האם העלאות הריבית שנקט בנק ישראל עד עכשיו בולמות באיזושהי צורה את ההתייקרויות כאן, מעטות מעט את קצב ההתייקרויות, את האינפלציה. על הרקע הזה במהלך החג אנחנו רואות את השקל נחלש בצורה משמעותית מול המטבעות הזרים, החלשות שנמשכת גם במסחר הפורמלי שצפוי להסתיים בעוד כמה דקות, והשער נמוך מכפי שהיה כשנקבע השער היציג לפני יומיים בערב. מסבירים את הירידה הזאת במהלך החג, אם הסברנו בעבר שאולי הרפורמה המשפטית גורמת לירידה בערך השקל, והנה היא נעצרה והערך עלה, ועכשיו מה קרה? אז תראי, כמו שאמרנו יערה, הדירוג של מודיס אמור להגיע מחר. הערכות הן שחברת הדירוג לא תוריד את הדירוג של ישראל, שהוא כרגע A1 הגבוה ביותר בקטגוריה הבינונית, אבל כן נשאלת השאלה מה הם יעשו למה שנקרא אופק הדירוג שלנו. נכון לעכשיו האופק של הדירוג הישראלי הוא חיובי, מה שאומר שהחברה מעריכה או העריכה במועד הדירוג האחרון שייתכן והדירוג הישראלי אפילו יעלה. ולמודיס יש שתי אפשרויות מלבד הורדה של הדירוג, והן להוריד את אופק הדירוג מחיובי ליציב, כלומר כבר לא מעריכים שהתחזית תעלה, או לחילופין אפילו להוריד אותו מחיובי לשלילי, שזה דבר שיתפס הלכה למעשה בשוק כהורדה של הדירוג. וכשזו הסיטואציה, המסחר הרציף, מה שנקרא המסחר בעולם במטבע שלנו, נמשך, והסוחרים מעדיפים להקטין חשיפה למטבע הישראלי מתוך הערכה שאם הנתונים וההחלטה תהיה שלילית, עדיף להיות חשופים גם שפחות לשקל. ברור. יערה. ליאל קייזר, כתבתנו הכלכלית, תודה. תודה. אנחנו למקרה הבאמת קשה הזה, שרק ממחיש שוב את סכנת הסיגריות האלקטרוניות. נער בן 16 מאושפז בבית החולים שניידר במצב קשה וסובל מקריסה של הריאות אחרי שהשתמש בסיגריות. לירן חוג'יינוף, כתבנו, אתה מצטרף אלינו מבית החולים עם העדכונים על מצבו.
כן, הערה כאן בבית החולים שניידר בפתח תקווה, ממשיכים הרופאים, אפשר לומר, להילחם על חייו של נער בן 16 שמחובר באמת למכשיר אקמו, אחרי שרעותיו פשוט קרסו, מה שגרם גם לקריסה של תפקוד הלב. הערכה היא של הרופאים כאן שהוא עישן איזשהו חומר בתוך הסיגריה האלקטרונית שגרם לו להגיע למצב הזה. את אותו החומר לא בדיוק יודעים להגיד כרגע הרופאים, הסיגריה נשלחה והחומר איתו לבדיקת מעבדה. בסיגריה האלקטרונית אנחנו יודעים שיש מי שמכניסים טבק, אבל יש לה גם, יש מי שיגידו יתרון או חיסרון, אפשרות גם להכניס חומרים נוספים ולעשן אותם, והרופאים שוללים את כל הסיבות מסביב, ולכן הערכה שלהם שמה שישן זה מה שגרם לו לאותה קריסה של הריאות. הוא הגיע לפני שבועיים אחרי לילה שבאמת ככה השתעל מאוד והשיעול החמיר לבית החולים קפלן. הוא היה שם במשך שבועיים, אבל ממש לפני יום מצבו בעצם הידרדר, והוא הגיע לכאן לבית החולים שניידר, כשהוא מחובר כאמור למכשיר שמנסים, שבעצם מייצב ושומר על ליבו. משפחתו נמצאת ליד מיטתו, אמו ביקשה יערה שכולם התפללו עליו, וביקשה כאמור גם להעביר את המסר עד כמה מסוכן העישון של הסיגריה האלקטרונית. מסר חשוב מאוד, אנחנו נצטרף אליו. לירן, תודה. משלחת מטעם הג'יהאד האיסלאמי הגיעה לביקור בבגדד, כבר נפגשה עם השגריר האיראני בעיראק, ואנחנו איתך, נורית יוחנן, כתבתנו לענייני פלסטינים. עד כמה מדובר כאן בהמשך ההתחזקות של הציר האיראני באזורנו? אז לפי הגורמים שנכחו בפגישה הזו, מדובר בממש כך. באמת זיאד נחאלה, מנהיג ארגון הג'יהאד האיסלאמי, הגיע כבר אתמול בראש משלחת של הארגון של הג'יהאד האיסלאמי לבגדד, כבר הספיק להיפגש גם עם ראש הממשלה לשעבר עדל עבדלמד, עם מקורב לאיראנים, וגם עם השגריר האיראני בעיראק. ובאמת, בעוד שנחאלה מדבר בפגישה הזו על זה שבאמת המסר הוא פה בעיקר שהעיראקים ממשיכים לתמוך בפלסטינים, השגריר האיראני, מוחמד קאזם אל-סאדק, מדבר על זה שבעצם ציר ההתנגדות, כלומר איראן הוא בעלות בריתה גדול וחזק ומתואם מתמיד. זה כמובן קורה בצל האירועים הקשים מאוד בשבוע החולף, עימות רב זירתי של ישראל, שאולי מי שירה בו היה גורמים פלסטינים, בעיקר חמאס, גם מהצפון, אבל אין ספק שהמעורבות האיראנית פה, בעיקר דרך חיזבאללה, דרך הזירה הצפונית, היא ברורה, ואנחנו רואים את הפגישות האלה על רקע הדברים האלה. בהחלט, נורית, תודה רבה. אנחנו לפרשת הדלפת מסמכי הפנטגון המתפתחת, כשהבוקר חשף הוושינגטון פוסט את זהותו האפשרית של מדליף המסמכים הסודיים של מערכת הביטחון האמריקנית. כתב חדשות החוץ בן יניב, שלום לך. מה אנחנו יודעים על האיש שלכאורה עומד מאחורי ההדלפה? כן, שלום יערה, אנטישמי ועובד בבסיס צבאי. זו הדמות של אותו אדם בסביבות גיל ה-20 לחייו, שהגיע איכשהו, מסיבות שעדיין לא ברורות, גם לוושינגטון פוסט, לשים את ידו ולפרסם שורה של מסמכים סודיים מסווגים במיוחד, כפי שראינו לא מעט גילויים, גם על המוסד, גם על המחאה כאן בישראל, גם על המלחמה באוקראינה. אותו אדם מפיץ את המסמכים האלו בקבוצה של אפליקציית מסרים מיידיים בשם דיסקורד, חבורה של איזה 20 גברים שכולם מתאחדים שם סביב הכותרת של אוהבי נשק, אקדחים ואלוהים, ככה הם מכנים את עצמם. אנחנו עדיין לא יודעים את השם של אותו אדם, לפחות לא לפי הדיווח בוושינגטון פוסט, אבל העיתון הזה שוחח עם חבריו, והם מתארים אותו גם כאדם אנטישמי וגם כבעל עמדות קיצוניות נוספות. זה האדם, לפי מה שאנחנו יודעים, שבינתיים מצליח לשגע את העולם ולהעלות שאלות לגבי ממסד הביטחון האמריקני. מה שמעיד על השאיפות שמאחורי ההדלפה. בן יניב, תודה רבה. תודה. תודה, יערה. עכשיו למחדל הדרכונים. כל מי שצריך לחדש דרכון בישראל מכיר היטב את התופעה. הזמנה של תור לחידוש במשרד הפנים לזמן סביר הפכה בלתי אפשרית, ובעקבות כך התפתחה תעשייה פיראטית שגובה כסף על התורים. שרון עידן כתבנו, אנחנו עם הדיווח שלך. כן, נכון, שלום יערה, אנחנו בעצם נדבר על תופעה שכולנו מכירים. תנסי עכשיו להשיג תור לדרכון, אגב לא רק לדרכון, בכלל תעודת זהות, דברים שצריך ממשרד הפנים, רשות האוכלוסין. אנשים מקבלים תורים לעוד חצי שנה, לעוד שנה בצד השני של הארץ. מה מתברר? שממש כנופיות, חבורות השתלטו דרך כל מיני דברים שקשורים כמובן למחשוב ודיגיטציה על עשרות אלפי תורים. ואם את רוצה להגיע לתורים האלה, את יכולה גם מחר, אם פשוט תשלמי $200-300 לתור כזה, תור זוג
זוגי ב-500 דולר, בעצם אנחנו מדברים על מצב שבו יש הרבה מאוד, כמעט הייתי אומר, כנופיות רשת שמוכרות וסוחרות בתורים האלה. ברשות האוכלוסין וההגירה, אגב, מכירים את התופעה. הם אומרים, אנחנו מנסים לפעול בנושא. אנחנו היום נראה בחדשות הערב גם אנשים שנפגעו מזה, גם האומר, המנכ״ל של רשות האוכלוסין, איך אפשר לפתור את זה, אבל כמעט בלתי נתפס בשנת 2023, שנתיים, שלוש אחרי הקורונה, שהסבירו לנו שיהיה הבעיה ולכן אין תורים. אנשים פשוט צריכים לשלם כסף כדי לקבל תור לדרכון, אחרת הם לא ייסעו. באמת תופעה מדהימה שכדאי מאוד לעקוב אחריה ולהביט, לראות היום בערב איך הדבר הזה קורה. מדהימה ומדהיגה, שרון, תודה. עכשיו אנחנו לשיר המפתיע של השנה, כאן לעולם, הדואט של אופרה חזה וזוהר ארגוב. חנפו להם ככה שנים, נכתבו כבר ארסי שירים, זה כבר לא אותם הזמנים. נכון, כבר חלפו להם כמה שנים, עם הזמן הדברים משתנים, אם שחור או לבן, האמת יש לה אלף פנים. כל השקיעות שראיתי לא משתנות ליופייה, כל התפילות שביקשתי בוא להתקרב אל תלב. אלון פרוכטר שלנו, שלום. על הנערה. טוב, אלה לא זוהר ארגוב ואופרה חזה, זו בינה מלאכותית שעמיתינו בתאגיד כאן יצרו. נכון מאוד. נגיד שאת השיר עצמו כתבו אמנם לא בבינה מלאכותית, על פורר, רון ביטון ורועי מחלוף, שגם הלחינו אותו, אבל כן, תאגיד השידור שיתף פעולה עם לייבל המוזיקה סשן 42, ובעצם בישלו את כל הקולות של אופרה וזוהר, שכבר הלכו לעולמם, היא לפני 23 שנה והוא לפני 35 שנה. בעצם הבינה מלאכותית למדה את הקולות שלהם מכל הראיונות שהם נתנו ברשות השידור, וכמובן כל השירים שהם הקליטו, והם בעצם ישבו על דגימות קול של זמרים שנשמעים דומים אליהם, והקליטו כל אחד את הבית שלו. וכן, השיר הזה כאן לעולם, כמו הקולות שלהם, כאן לעולם להישאר, זמין עכשיו באפליקציה, באתר של כאן חדשות, וכאן תאגיד השידור, וכמובן בכל אפליקציות המוזיקה השונות. אז בוא נשמע עוד קטע קצר לפני סיום. בבקשה. נכון, רק הגעתי לומר עם שלום, גם מעט זה בעצם המון. ברקע הצלילים האלה, עכשיו מה בוער? החדשות של היום, לפי החיפושים שלכם בגוגל. במקום הראשון, בנק לאומי, בעקבות הדרישה שלו לפתוח בהליכים נגד רשת ג'מבו סטוק שנקלעה לחובות, לטענת הבנק, הרשת חייבת לו 8 מיליון שקלים. במקום השני, מזג האוויר, וזה די ברור, אני מניחה, לכל מי שפתח היום את החלון. ובמקום השלישי, יום השואה שיחול ביום שלישי הבא, וזה בעקבות הידיעה כי בליל יום השואה השני בערב יוארו מבני ציבור למען ניצולי שואה. עד כאן, כותרות הערב.